רבותיי, תיקחו את בלעם הרשע, יוצמד לו שם של רשע. אדם שקיבל מהקדוש ברוך הוא כוח של נבואה, לא קם נביא עוד בישראל כמשה, בישראל לא קם, באומות העולם קם, אומנו בלעם. קיבלת כוח, זרקו לך כפפה, זאת קיבלת שכל, קיבלת חוכמה, נביא לגויים לתתיך, מה אתה עושה עם זה? אתה הולך להרוויח מזה כמה אגורות? אתה מוכן לעזוב הכל, את כל המעלה הגדולה שלך בשביל להרוויח כסף? אם ייתן לי בלק מלוא בתוך כסף וזהב, אתה הולך לקלל אומה שלמה? אתה מוכן להפעיל את האמבולנס בשביל מה? שהוא ימות, שהוא לא יודע, אבל אני אתפרנס. תגיד, אתה רציני, אתה הולך להרוג עם שלם על לא עוול בכפו, על מה? לא יאומן כי יסופר. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. רבותיי, המוח של האדם עובד הפוך. עובד ברוורס, אדם חושב אני אעשה ככה ואני ארוויח טיפש, אם השם רוצה לפרנס אותך, אין לו דרכים לתת לך פרנסה. בלעם, אם השם רוצה לתת לך מלוא בית, כסף וזהב, אתה חושב שאתה צריך לקלל את ישראל בשביל זה, טיפש, מטופש. תסתכל מה אתה בעצמך אומר בנבואה שלך, תעקוב אחרי המילים שלך, אתה עצמך. תעקוב אחרי המילים שאתה אומר. לא ישל ויחזב בן אדם ויתנחם. הוא אמר, ולא יעשה דיבר ולא ירקימנה. כי יעקב בחר לו, יהיה ישראל לסגולתו, בוא הנה זה העם שלו, הם עמו ונחלתו. אתה הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא שאתה רוצה לקלל את הבן שלו? אתה באמת רציני? בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי? תגיד לי, אתה רציני? מה אתה מבקש ממני? לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. מה ציפית שהתשובה תהיה? בונו של עולם, תן לי אישור כלל את הבן שלך. מה ציפית שהתשובה תהיה? אחד אומר לחבר שלו, תן לי אישור, אני הולך לפוצץ את הבן שלך. הרי באותו רגע הוא שובר לו את הרגליים. אתה הולך לפוצץ את הבן שלך, תגיד, אתה רציני? ואתה עוד שואל אותי רשות? אתה מרגיש טוב? רבותיי, בואו ונתבונן ביחד, מה זה התאווה? הקינה, הכבוד, מוציאים את האדם מן העולם, זה מאבד את הדעת, הוא אפילו לא חושב. יכול להיות גאון גדול, רבותיי, שהוא מגיע לקטע כמו קורח אינו התעתו, כמו המרגלים, אנשים גדולים, מאבדים את הדעת באותו רגע, אין שום ראייה, הכל מוסתר, הכל סגור, הנגיעה סוגרת לך את הלב, עושה אותך עיוור, אתה לא רואה.